גן גורים, רפאל ספורטה. כאן גן, גן גורים, גן גורים, גן גורים. הגננת היא דובה, מי עוזרת לה? הבובה. יש פה עבודה? יש. עבודה רבה. כאן גן, גן גורים, גן גורים, גן גורים. מי לומד בגן גורים? גן גורים, גן גורים. תינוקות של קנגורים, גור אריה בן לוויה, במבי עופר בן צביה, גור נמר, בודובון, זאבון, כלב לבון, יפה, נבון. קוף שובב, גור ארנב, כתוף זנב, גור ג'ירף, גור קרנף. גמל מלון, קטין פילון, באפו מתיז סילון. גור צבוע, גור דורבן, שפנפנון לבן לבן. עכברון חכם קטן, עיר פרא בן אתון. שעלול תעלול חתלתול מיהו מיול. גור היפופוטם, גור תן, וכיפות זהב קטן. בוקר טוב רענן, שמש רוח צל ענן. מי מוביל את הגורים? היי היי לגן גורים, גן גורים, גן גורים. אבא פיל, אבא פיל, אבא פיל אותם מוביל. אי לאן, אי לאן? כמובן לגן. אבא פיל, לכבודו כל הגורים, שיר במקהלה קוראים. אבא פיל, אבא פיל, אבא פיל אותו מוביל. אבא פיל, אבא פיל, הוא פוסע את, יש לו פנאי, מה אכפת? הוא הולך לבתים לקבל את הפעוטים. הוא מוביל אותם לאן? כמובן לגן. אבא פיל, אבא פיל, 1000 לחם הוא אוכל, הוא איננו מסתכל, לחם כך הוא מקבל, מקבל וקולע, אל הפה ובולע. הם הרבה, כל הלחם מתחבא, פה בבטן הגדולה, איזה כוח אכילה. אבא פיל, אבא פיל, אבא פיל גיבור ענק. אבא פיל, אל תצחק. מסורבל, צר עיניים, ארוך אף, רחב אוזניים. הבו גודל השיניים, הרגליים עמודים, וכולו גוש מחמדים. אבא פיל? אבא פיל. בא אל בית ועומד, באפו הוא מנדנד, מנפנף, מענפף, לגורים וקורא בחרחורים. בוקר טוב, מי מוכן? היי גורים, לגן, לגן, חור חור חור, הנה גור, צלח ורכב, על גב רחב. בא הגור, הפיל תופסהו, באפו ומרימהו, מושיבהו פה, על גבו, על גבו. ואחר פוסע את, יש לו פנאי, מה אכפת? אבא פיל, אבא פיל, אבא פיל הוא אבא טוב, על גבו גורים לרוב. אוהבים אותו כולם, אין כמוהו בעולם. די, הגענו. כאן הגן, כאן הגן, כאן הגן, כאן גן, גן גורים. אבא פיל, באפו הוא מצביע פה. כאן גן, גן גורים. מי בשער? מי בשער? מי בשער השומר? דוד ג'ירף גמל נמר. דוד ג'ירף פה מתחיל, שם נגמר. מנומר, כתם כתם, חום זהב. פרח יש לו בין שפתיו. 2 קרניים לא רכות, ענוגות, הרגליים ארוכות, 2 עיניים לא יונים, וראשו בעננים. הוא הדוד של הקטנים, הוא מסביר להם פנים, מברך אותם יום יום, בוקר טוב, שלום, שלום. כאן משק, גן גורים, מי בדשא עגורים, מי במים ברבורים, מי במים עוד, בני דג. מי כל אלה על הגג? צי, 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 ציפורים. ציפורי שיר וזמירים, ציף טוויט, צביצי, ציצה. שלל צבעים ויפה נוצה.
ומאלה פסיונים, פסיונים גאיונים, תוכיים, עדת יונים, וטווס, כמניפה זנבו נפרס. אלה כל עופות המשק, מטפלים בהם בחשק. מי באלה מטפלים? רוחצים, האכילים, מי ומי? הגורים. הגורים של גן גורים. מה עושים בגן גורים? הגורים. תינוקות בלי הורים, מה עושים? במה עוסקים? איך? במה משחקים? זה עולה, זה יורד, זה אוהב להתנדנד, זה מוכר, זה קונה, זה בקוביות בונה, זה פרש שד משחת, זה טוב לב, יושב בנחת, זה מכה, זה צורח, זה לוקח ובורח, זה גיבור כל יכול, זה בונה ארמון בחול. זה בדשא מתפלש, זה גולש גליש על מגלש, זה עומד לו על מקל, פלא, איך אינו נופל? זה חופר, זה תופר, זה יודע לצייר, זה אוהב רק לקייר, זה אוכל, זה שותה, תה. זה תם, הוא סתם שותה. זה מוצץ בפה ממתק, זה פוצח לא פיסטק. כאן תזמורת מנגנים, אך מה טוב ומה נעים. הגננת היא דובה, לה עוזרת הבובה. מי ליד הפסנתר? הפנתר. מי יוצא בריקודים? הגורים החמודים. עכשיו היא מדברת. הגננת. הגננת. היא אומרת, הסגורים, פיות סוגרים, יד לפה, שבו יפה. הסגורים, פיות סגורים, יד לפה, שבו יפה. הגננת לגורים, מספרת סיפורים, הגורים, גור וגור, מקשיבים בפה פעור. ובינתיים, צהריים, שמש בחצי שמיים, אז הגורים נחים כאן חורש גן גורים, על עצים תלויים סלים, הריסות וארסלים. פה נחים הגורים, הגורים של גן גורים, בין זלזל וזלזל, על ארסל חרש קל, מתנדנד דובון עצל, רגע אור, רגע צל, רגע אור, רגע צל. כל הגן מתנדנד, ניענוע, זיעזיז, ניענוע, זיעזיז. הדובה אבת הכרס, משגיחה על גור וגור. ציפורים שרות שיר ערס, ויונה הוגה גור גור. נים לא נים, תיר לא תיר, סור הצידה אל תסתיר. נים לא נים, תיר לא תיר, סור הצידה אל תסתיר. ישנים כל הגורים, ישן גן גורים, ישנה גם הבובה, ישנה גם הדובה. רק הקוף אינו ישן, רק הקוף אינו ישן. ואי כואבת לו השן. יש בחור, אין דבר, יעבור, זה קוף. אך זה קוף, ממש קוף, מתנדנד לו על משקוף. על משקוף הגן, בידו ראי קטן, ובראי הבט, כל הגן מתנדנד. מתנדנד כל גן גורים, הגננת הגורים, גן גורים מתהפך והקוף מחייך. איך נכנס כל זה לכאן? אל הראי הקטן. ומדוע, הוא שואל, אין הכל נופל? לבסוף הוא משתעל, מתבלבל, מתגלגל. את הראי הוא זורק, מסתלק, הוא בורח. ופתאום הוא צורח, בא הפיל! בא הפיל! בא הפיל, בא הפיל, צהלה, שמחה וגיל. הגורים מתעוררים, ובמקהלה שרים, בא פיל! בא פיל! בא פיל אוטומוביל. ראש מרים ואף מותח. שן שולח, פה פותח. מענפף לגורים וקורא בחרחורים, חור חור חור, הנה גור. אי פילון בני, ואיה בן המלך גור אריה, ואיה שאר הגורים. באפי אתכם הרים, אבא פיל, אין כמוהו בעולם, הוא לוקח את כולם, באפו ומובילם. ככה הוא מוביל אותם, תם תם
טה-טה-טם, טם-טם, טה-טה-טם. אבא פיל, הוא מושיב את הגורים, הביתה להורים. והשיר טם-טם, טם-טם, ונשלם.